בעיתון, The Washington Post. וזה היה סיפור אחד שקראו לו חוליו דיאז, חוליו דיאז. וחוליו דיאז נסע ברכבת בשעה 11-12 בלילה ברכבת, לרכבת הם קוראים The A-Train, רכבת ה-A. וכל מי שיודע שאתה נוסע ברכבת בלילה בשעות המאוחרות זה קצת סכנה. זה לא הדבר הכי בטיחותי שיש, בפרט שאתה נוסע לבד. אז חוליו דיאז, מה שקורה, הוא נכנס לרכבת והוא לבד ברכבת, אין אף אחד שם, והוא מגיע לקראת העצירה שלו, אבל לפני שהוא יורד מהרכבת מגיע אליו נער עם סכין והוא אומר לו, כסף או חיים שלך? מה אתה מחליט? אז כמובן הוא אומר לו, כסף או חיים שלי? קח את הארנק, קח את הכסף. הילד הנער הזה לוקח את הארנק שלו והוא מתחיל ללכת, הוא מסתובב ומתחיל ללכת. כולו יודע, בן 31, גול, אומר לו, אם גנבתי לי את הארנק ועכשיו זה קר בחוץ, אולי קר לך, יש לי מעיל, אולי אתה רוצה להגיד שאני קר? אז הנער הזה מסתכל עליו, מה? אז הוא מסתכל, מסתובב, הוא אומר, הוא לוקח את הסכין ואומר, אז מי שלך או אני ארוג אותך? הוא רואה את המעיל, מביא לו את המעיל שלו. הנער לוקח את המעיל, שם אותו, לוקח את הסכין, ומתחיל, מסתובב מתחיל ללכת. חוליו דיאז, גולי, בן 31, הוא אומר, היי, עצור, עצור! מסתובב ואומר, מה אתה רוצה עכשיו משוגע אחת? אומר לו, אם גנבת לי את הארנק, וגם לקחת לי את המעיל, וקר לך, כנראה שאתה גם רעב. אולי אתה רוצה, אני עכשיו הולך לאכול משהו, אתה רוצה אולי לבוא איתי לאכול? הנער הזה מסתכל על החוליו, אתה משוגע? אני פה שוטר אותך, אני מסכים, אתה מזמין אותי לאכול? אבל הוא אומר לו, כן, אני אבוא איתך לאכול. הם הולכים ביחד למסעדה, יושבים במסעדה, מזמינים אוכל, וכל מי שבמסעדה, הבן אדם שבדלפק, השף, כולם יוצאים החוצה, כולם אומרים, דיאז, מה נשמע? כולם מחבקים אותו, כולם מנשקים אותו. הנער הזה בן 16, לא מבין. כאילו, אתה בעלים פה? למה כולם באים, מחבקים אותם, משקיעים אותם, כולם חברים שלך? אז הוא אומר לו, לא, אני פשוט בן אדם שמאוד אוהב, בן אדם שמאוד אוהב לתת, בן אדם שאוהב לשאול את שלום אנשים, לא רק אנשים. אז הנער הזה כאילו היה מופתע מהדבר הזה. ואז הם לקראת סיום האוכל. חוליו דיאז אומר לילד, אני נהנית, אתה נהנית? כן נהנית. אני עכשיו צריך לשלם על הרחב, יש לי אחת. לקחת לי את הארנק, אולי אתה רוצה להביא לי את הארנק, אני אשלם עליי בעליך. האדם הזה מסתכל עליו ואומר לו, תוציא את הארנק ומחזיר לי. חוליו דיאז שואל אותו, אולי אתה רוצה גם להתפטר מהעסקים ולהביא לי? וחוליו דיאז לקח את הנער הזה ובאמת הפך אותו והשקיע בו, והנער הזה באמת עשו איזה כתבה, כל מי שלא עושה דבר כזה, והנער הזה באמת הלך ופרח. לפעמים בחיים שלנו יש אנשים שרוצים לגנוב אותנו, לגנוב את הזמן שלנו, לגנוב את כל החזונות שיש לנו. אומרים לנו, אנחנו לא מספיק טובים, אנחנו לא נצליח, אנחנו לא בסדר. אנשים אומרים לנו, אני לא אוהב אותך. אנשים יורדים עליך, אם אתה לפעמים פורח לגדולה, אנשים אומרים, מה אתה שווה? אנשים פשוט רוצים לגנוב ממך. אבל אתה צריך ללמוד איך לא לתת להם לגנוב ממך. בעצם לקרב אותם
אליך. והעיני זה לקרב אותם, לקחת אותם איתך ביחד, ולהראות להם שיש דרך הרבה יותר יפה. במקום להגיד לי שאני לא בסדר, או שאני לא מספיק טוב, זה כל העניין של הקואוצ'ים. אחרי החתונה, שנה ראשונה, אני הייתי מזכיר רכבים. ואלוהי שהוא לקח ממני רכב הרבה זמן, והוא לא שילם לי. ואני הייתי במצב כלכלי מאוד קשה, לא לי כסף. הייתי רודף אחריו יום אחרי יום, וסיפרתי את זה לאבא שלי. אבא שלי היה חי בתקופה, וסיפרתי לאבא שלי שיש מישהו שחייב לי כסף, וזה מאוד כואב לי, כי אני צריך את הכסף. זה מה שאבא שלי אמר. אם חסר לו כסף, אז כנראה יש לו מצב קשה. אולי תשאל אותו, יש משהו שאתה יכול לתת לו או לעזור לו. וזה היה אבא שלי. וכמובן, כשאני לא עמדתי באותו מסביב שאני עומד היום, לא עשיתי לו, לא הלכתי אליו ושאלתי אותו אם הוא חסר לו משהו, אבל אני אף פעם לא ביקשתי ממנו את הכסף. ושנים אחרי זה, פגשתי אותו פעמיים, פעם אחת הוא הביא לי קצת מהסכום, הוא אמר, אני חייב לך כסף, הוא הביא לי קצת, פעם אחת הביא לי עוד טיפה, הוא עדיין חייב לי, פעם הוא לא לחץ לי. אבל זה בעצם נושא בוקר חברו, שאני לא מביא לי כסף. בקיצור, אבל רק סיפור להמחיש, להיות בני אדם יותר טובים, לחשוב על השני, לתמוך על השני, בלב גדול, אני אוהב את זה.